זה מקום יפה, התחלנו מסלול הליכה, אנחנו צריכים לעלות להר הגבוה הזה, אתם רואים אותו? אוהו, חבל על הזמן. חבר'ה בינתיים פה נהנים, משתתפים מהשמש הנעימה. ממש יפה. אחלה מקום, יש כאן פה אופני הרים. זה שנתחיל ללכת. יפה שמשתקפת על כל הערים. אוהו. אנחנו נדחת, הולכים בחורש קודם כל, אני כן שטח פתוח. כל אחר יצטרפו. בחורש טבעי, יפה. איתנו מעלייה. חורש, שטח פתוח עכשיו. זה מתחילה להיות קשה. לראות את כל הפיסטין הזה. אוי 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 אוי. נורא. יהיה לא קלה. עם ביתיות, אין מה לעשות, מעייף. יש הרבה מה לעבור. פה רואים את כל הערים המושלגים עדיין, יש פה עדיין שלג, זה שלג. אמצע יוני, שלג. הנה, אין לך חיפושיות, תראו איזה יופי. מדהים. הנה המפל, רואים אותו, וואי, איזה טוב. את המפל. הנה המפל הגדול. איזה גובה, איזה יופי. חבר'ה פה? וואו, מדהים. זהו, כל החבר'ה פה. אוי, איזה יופי, מאיפה באנו? מהמפל האדיר הזה. איזה יופי. מקום מקסים. הנה הם משיכים לרדת. לא, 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 לא. אל תבכי ילדה, עוד יהיה לך טוב, צייה לחיים שוב לאור. אל תבכי ילדה, כולם פתחים גרעינים. בדמעות השם, גרעינים, גרעינים. בכל צבא ויחל אלוהים ביום.
טוב אשר עשה עליי. מלאכתו אשר עשה, זה הטבע ולא הדרור. לילה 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 לילה.